Tonight is the first Hanukkah light. And tonight we light the first Hanukkah candle. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kidshanu b'mitzvotav Ve'tzivanu להדליק נר חנוכה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם, בזמן הזה. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Shehayanu vekiyemanu vehigeanu lazeman hazeh. Anerot hallelu אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה על ידי כהניך הקדושים וכל שמונת ימי חנוכה, הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד, כדי להודות ולהלל לשמך הגדול, על ניסיך ועל נפלאותיך, ועל ישועתיך. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד ארומם אדוני כי דלתני ולא שימת אויבי לי אדוני אלוהי שיבעתי עליך ותרפני אדוני העלית מלשון נפשי חייתני מיור דיבור זמרו לאדוני חסידיו והודו לזכר קודשו כי רגע באפו חיים ברצונו, בערב ילין בכי ולבוקר הנה, ואני אמרתי בשלוי, בלבות לעולם, אדוני ברצונך הבאת להר עוז, הסתרת פניך הייתי נבהל, אליך אדוני אקרא, ואל אדוני אתחנן. מבצע בדמי בריתי אל שחת, היותך עבר, היגיד עמיתך, שמה אדוני וכונני, אדוני יהיה עוזר לי, הפכת מספדי למכון לי, פיתחת שקי ותעזרני שמחה, למען יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי. לעולם עודקם. מעוז צור ישועתי, לך נא לשבח. תיקון בית תפילתי, ושם תודה נזבח. לעת תכין מטבח, מצער המנבח, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח. יוונים נקבצו עליי, אזי בימי
ufarcu homo deme gedalay ve deme hu kolashmanim umi notar kankanim nasanes lashoshanim benevina yemeş mona kavol şirurenanim benevina yemeş mona kavol şirurenanim. Hak sameach.